מרגש, עוצמתי, להיות כאן בכותל, במקום שהוא הלב של העם היהודי. אין מקום יותר מאחד מהכותל. תראו מה שקורה כאן. חילוניים ודתיים, נשים, גברים, ילדים, מהצפון ומהדרום, ומרכז הארץ, במקום הקדוש הזה, שיש בו כל כך הרבה עוצמה, יש בו כל כך הרבה כוח, ויש בו כל כך הרבה תקווה. אל המקום הזה שאליו התפללו אבות אבותינו, בתפילות, בתחנונים, בהודיה ובבקשה. בחודש הזה, חודש הסליחות, אין דבר יותר מרגש מלהיות כאן, להודות לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שיש לנו, ולבקש על עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל.